שיר סתיו, כתבה ריקי זקן. רוח פתאומית נשבה הישר אל חלוני, ציפור קטנה, מה שמך? שאלתי. והציצה, שלום רב, מתחה סינר שחור, קוראים לי נחלי אלי, הגעתי אל הקור. הגעתי אל הסתיו, אפשר לשיר עכשיו. שמש רחוקה, אחרי ענן אפור, שתקה. ציפור עזבה אל עיר קטנה של קיץ, הבטיחה שתשוב כאשר ייגמר החורף. ענן לבן ישוב, נשקע משוק חמוד, הבטיחה שנרקוד יחד בסיבוב כאשר הקיץ ישוב. עכשיו אני בין חצבים לבנים מוצא חברים חדשים מתחת לאבנים. הגעתי אל הסתיו, אפשר לשיר עכשיו.